איי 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 אוי איי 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 אוי איי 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 הכפר הסקנדינבי מתחם מרוח פסטורלי הטוב טבע וקסום שכל יום בו מתחיל בשקט אמיתי ונגמר עם אור אחר של שקיעה זו לא עוד עבודה, זו חוויה שילוב של אירוח, גינון, נקיון בקטות תחזוקה קלה ופשוט לי להיות לקום עם ציוץ הציפורים לשתות קפה מול הירוק ולחיות בקצב אחר שלא אמיתי וטוב אנחנו מחפשים אתכם זוג או חברים או חברות שרצו לבוא לעבוד ולגור איתנו אם זה נוגע בכם מרגישים בטבע בבית חם שאוהבים אנשים ושיש להם לב רגוע וחיוך שמגיע מבפנים אולי זה